אנחנו נמצאים בפארק גני רמת הנדיב, בפסטיבל היין ארץ כרמים וטעמים הראשון שנערך באזור הכרמל. יש פה כ-30 יקבים שמציגים את מיטב התוצרת האזורית מאזור עמק חפר ועד לכרמל, לצידם המחלבות בוטיק, שמני זית, חקלאים, מסעדת מטעים שהציבה פה עמדה של מאכלים מיוחדים לפסטיבל. מאחוריי נמצאת הבמה הקולינרית. מדי שעה אנחנו מארחים את אחד השפים המובילים מתוכנית הטלוויזיה מאסטר שף, שמדגימה על הבמה מנות מיוחדות שמותאמות ליין. בסיום ההדגמה יש מדריך יין מטעם מקווה כרמל שמסביר ומתאים את היין למנה. אנחנו רוצים להשיק את האזור הזה כאזור קולינרי משמעותי בארץ ישראל, עם שבילים קולינריים, עם דרך יין, עם יקבים שמארחים, עם יצרנים שמציגים את המרקולה, את מה שמייצרים, אזור קולינריה. וזו המפה שעשינו, מפה תיירות קולינרית בארץ כרמים וטעמים. אווירה נהדרת, קהל מעולה, יין משובח. הפסטיבל הוא יוזמה של אוצרת היין והסומליירית המקסימה רותי בן ישראל, שמבחינתה רואה פה מימוש של חזון להחזיר עטרה ליושנה באזור הזה שלפני 120 שנה ברון אדמונד רוטשילד הקים כרמים ויקבים. בעצם אנחנו עכשיו חיים את האזור ומראים את התוצרת הנפלאה שיש בו. באזור הזה יש קרוב ל-50 יקבים, יש עשרות של יצרנים, כולם מייצרים מוצרים פנטסטיים, חקלאיים, שגדלים פה באדמה הזאת. זה אושר מטורף. שותפים לפסטיבל הזה, כמובן, גני רמת הנדיב, עמותת התיירות כרמלים והמועצות האזוריות שמשתתפות כאן, וכמובן, וכמובן שזוהי רק התחלת הדרך, ויהיה לכך המשך. Watching her life go by when her day אני מייקב שי. יקב זה הוא נמצא בכפר הנוער. בכפר הנוער הזה אנחנו לומדים וגרים, ואנחנו בחרנו כל אחד מאיתנו במגמת יין. אנחנו עובדים בכרם וביקב ולומדים גם את התיאוריה, איך עושים יין, ממה הוא מורכב, במה תלוי. יש לנו את מרלו 2011, שזה מרלו רק, יש לנו גם את מרלו קריניאן של 2012, זה כמו שאין את זה בארץ, כי זה טכניקה אחרת. אני בחרתי במגמה הזאת כי זה מה שמעניין אותי, אני נהנה מהעבודה הזאת, לעבוד ביקב. בקרם קצת פחות, אבל זה גם כיף. רותי היא המורה שלנו שארגנה את כל האירוע הזה, וקובי שהוא היינן, יש לו קרב יקב משלו, והוא גם מנהל את העבודה שלנו. יקב רקנטי, נבאנו את בקבוקים מסדרת הגליל העליון שבא להחליף את סדרת רקנטי, הראשון שבא זה הסוביניון בלן שלנו. בנוסף יש לנו את השירז החדש, השירז גם מיושן בעץ כחצי שנה וחלקו גם בנירוסטה, בשביל קצת לשמור על העץ, קצת לשמור על הפרי. לידו יש לנו כמובן גם את המרלו שלנו, גם בציר 13, קברנה הסביניון, גם מהסדרה. רוזה שלנו, שזה בעצם בלנד של 80% ברברה שאוזן במקור איטלקי, 20% מרלו, סגנון מאוד מעניין. לידם הבאנו שתי יינות חדשים מסדרת הרזר שלנו, בצירים חדשים בעצם, שזה הקברנס הביניון מבציר 10 מכרם לבנון, והפטיסרה הזני שעד בצירים קודמים היה בעצם מעט זינפנדל, אז זינפנדל הוצא, בציר 12 100% פטיסרה זני. אני נעקב על יגוטה, יקב נמצא במושב גן יושיע, זה יקב משפחתי קטן. אנחנו מציגים פה 4 סוגים של יינות, 2011, את השירז 2011, את המרלו 2011, קברנה סוביניון 2011, וסן ג'ובזה 2011. היקף שלנו מייצר בסביבות 4,000 בקבוקים, סדרות של עד 600 בקבוקים. הכרמים שלנו בדרך כלל הם בעמק האלה, מעט מאוד ברמת הנגב, רמת הגולן ובגליל העליון.
זה בלנדים של אזורים. השירה הזו מעמק האלה ומגליל עליון. המרלו הוא מאביאל, גליל עליון ועמק האלה. הקברנה סוביניון הוא מרמת הגולן וגליל עליון. והסן ג'ובזה הוא סינגל ויניארד מהגליל העליון. שחר פסיפלורה, איש הפסיפלורה ממושב עין עירון. אנחנו מגדלים פסיפלורה ועושים את המשקה הזה, 12% אלכוהול, משקה קינוח, פירותי. זכינו בתרווינו במדליית זהב, ולאחרונה נכנסו למלון המלך דוד בירושלים. לכל האורחים זה מחכה להם בחדרם. אנחנו בית אל מזון בזיכרון יעקב. אנחנו מייצרים ריבות רטבים ומאפים כמו לחם אירופאי, קרקרים, עוגיות ושמן זית משובח, שוקולד ודבש. בדרך אב שלום אחד בזיכרון יעקב. אני אופיר ואני מרוח שטות, שאנחנו שדה לקטיף עצמי של תותים ללא שימוש בחומרים רעילים בגן שמואל, בכניסה לגן שמואל. יש לנו כאן את דבורי הבומבוס שהם דבורים שעושות לנו האבקה, אלו לא דבורי דבש. יש לנו כאן את צירת הפידיוס לדוגמה, שאתה יכול אפילו, שיודעת להטיל ביצים בתוך קנימה, והזחל שלה אוכל את הקנימה למוות. ובעצם אנחנו משתמשים בביולוגיה, אנחנו משתמשים בדברים שכבר קיימים בביולוגיה ומתגברים אותם. דבורים הם להאבקה, כל שאר הדברים פה הם למלחמה בחרקים. יש לנו מזיקים, במקום להשתמש בכימיה ולרסס אותם, אנחנו יודעים לאתר את המזיקים ולאתר את האויבים הטבעיים שלהם. רוח שטות? למה קוראים לזה רוח שטות? זה משחק מילים. משחק מילים על תות. יש לנו יקב יפהפה ליד נחל תנינים, עם כרם ומקום לשבת בו, מקום ששווה לבוא ולראות אותו. כל הענבים מהחלקה שלנו, מהנחלה שלנו ליד היקב במושב עמיקם, כל הענבים נמצאים על נחל תנינים. יש לנו ארבעה זנים אדומים ואחד לבן, קברנה סוביניון, קברנה פרנק, שירז ומרלו ושרדונה בלבן. אנחנו מייצרים בהתאם לשנים בין 2,000 ל-8,000 בקבוקים. אבי גולדשטיין, אני מאוד אוהב יין ואני גם מגדל ענבים. קברנה, מרלו, פרנץ', שירז, פטיט סירה, סוביניון לבן. מיקב אלונה שנמצא במושב גבעת נילי. יש לנו כאן היום את הקברנה סוביניון 2009 בלנד שנקרא עגול, על שם הערה עגול, שהוא של מרלו 60% ו-40% קברנה סוביניון. אנחנו נותנים את שמות העינות שלנו על שם מקומות בבקעת אלונה. והר העגול זה אחד מהערים הגבעות שנמצאות בבקעת אלונה. ויש לנו רוזה מענבי גרנש. שנים בארץ, גרנש. אנחנו עושים עכשיו כ-9,000 בקבוקים בשנה. יש לנו 6 זנים היום. יש לנו קברנה סוביניון, יש לנו מרלו, יש לנו קברנה פרנק, יש לנו שירז, יש לנו קריניה ויש לנו גרנש. היות והיקב נמצא אצלנו בבית, אנחנו נשמח תמיד שאנשים יבואו לבקר. אנחנו מארחים ביד רחבה, עם סבר פנים יפות ובאהבה. איזה כיף להיות פה בדרום הרי הכרמל. בשביל פסטיבל יין של האזור שלנו, זה הנורס הסר בלוח שנה של ענף היין, ואני מאוד מאוד מברך רותי בן ישראל על המאמץ להביא הפסטיבל לפה. זה פסטיבל מאוד מסודר, תקין, ואחד של הפסטיבלים הכי מקצועי שראיתי בארץ אי פעם, ואני מקווה שיהיה המשכיות לשנה הבאה. ושפו לרותי בן ישראל והגיד וכל האנשים שעשו עבודה פה, מאוד כיף להיות פה, שפו. אני מיקב הבעיה. היקב נמצא בקיבוץ יחיעם, ממש למרגלות המבצר, מעל מפרץ חיפה, גליל מערבי, 10 דקות מזרחית לנהריה, שעה וחצי צפונית לתל אביב. אנחנו לא עושים ינות זנים, אנחנו עובדים עם זני ענבים קצת יותר ים תיכונים, רובם
ויוניה, סירה, פטי סירה, קריניאן, מעט מאוד קברני סוביניון. אני מנתניה, אני רוצה לטעום יין. יקב אייל, מושב גבעת נילי. אנחנו עושים יין מכרים שאנחנו מגדלים וכרים שנטועים סביב המושב בלבד. עושים יינות אדומים כמו מרלו, קברנה, פינוטאז', שירז, בלנד שני, שזה מרלו, קברנה ושירז. עושים גם יין למן, שרדונה ואמרלד ריזלינג. נושקים ל-11,000 בקבוק. זהו, מקווה שזה יישאר שם ככה תחביב טוב, ושיהיה לנו כיף. היום הבאנו מרלו ופינוטאז', אני תמיד מנסה להתחדש עם זנים יותר חדשים ולהבדיל את עצמי קצת ממקומות אחרים, לכן הכנסתי את הפינוטאז'. יש פה 90% פינוטאז', 5% קברני סוביניון ככה להעצים אותו קצת, ועוד 5% פטי וורדו ככה לתת לו יותר צבע ומרקם יותר יפה. לדעתי יין שמתאים מאוד לאקלים שלנו ולאזור שלנו בכלל. משק הסמביה? זה לא בדיוק יקב, זה לא בדיוק משהו הסטנדרטי שיש פה. זו חצר עיקרים של המשק שלנו. יקב הוא חלק מהחצר, אנחנו עושים יין כחלק מהחוויה של התיירות החקלאית לאנשים שבאים לבנימינה, לסיור, לטעימות, לארוחת בוקר. אבא שלי עושה את הענבים, עושה את היין, אני והאחים שלי אחראים על העסק ושאנשים יבואו ויחוו את החוויה שבבנימינה. הסמביה זה אירוח עם סיפור משפחתי על בנימינה יין והיסטוריה. יש לנו יינות מעולים שכולם גדלים פה בעמק 200 מטר למרגלות ההר. מלבק, שירז, פורט ארגמן, מלבק, שירז. יש לנו פורט ארגמן מעולה. יין בוז'ולה מ-2013, ניסיון ראשון, וגם יין שאנחנו עושים בשיתוף עם וילה וילהלמה, פלוריאל בלאן, זה בלנד קייצי לבן. לעצור את החיים בגילי המופלג לשנה, לנסוע למכללת תל חי, לחוות חוויה מדהימה שבסופה אני מבין שאני לא יודע שום דבר על יין. אוקיי? למזלי יאיר מרגלית, פרופסור יאיר מרגלית הוא המורה, ואז אני ממשיך ללמוד על היין, מכאן מגיעים לדברים האלה. אבל זה לא רק היין, זה הרבה לפני כן. זה איך לגדל את הגפן כאן בארץ ישראל. בכרם הניסוי שלי, בכרם השביעי, אני בעצם מרים גפן על שתי קומות, כדי לקבל יותר את השמש הישראלית. יותר הטמעה, יותר פוטוסינתזה, רמות צבע יותר גבוהות, בכ-30-40% מאותו יין, מאותו זן באירופה. הסוכרים עולים, מתוך כך אתה יכול לקבל אלכוהול ברמות מדהימות. הבוז'ולה יושב על 16-17% אלכוהול. הכל טבעי. תלבק בציר 2011, כרם בן 10 שנים, שהוא בעצם הראשון שנשתל פה באזור בנימינה ומהיחידים שגדלים בארץ. עכשיו הגענו לתמור אותו. אני ליאב לשם, יקב שירום, יקב מגבעת עדה, יקב בוטיק משפחתי, אנחנו גם מגדלים את הענבים בעצמנו, מרלו ושירז. ומרלו בציר 2007, התיישן 3 שנים בחביות עץ אלון. עכשיו מרלו בבקשה. כן. תודה רבה. עד עכשיו ייצרנו 700-800 בקבוקים לשנה, והחל מבציר 2013 כבר אנחנו גדלים לאזור ה-1600-1700 בקבוקים. שם היקב שירום הוא צירוף השמות של שיר, הבת, ורום, הבן הגדול, שכרגע הוא לא פה. בעיקר הבא, אבל שצריך עזרה כולנו עוזרים. להכין את הבקבוקים, תשים את התוויות, יש עבודה. מבצע עתלית מעתלית, זה רמי, הוא הבעלים והעינן הראשי. אני דורך הענבים שמי אשד, וזה אסי דואג שלא יהיה לנו הפסקת חשמל. אנחנו מייצרים עינות, יין לבן, גיבור קטרמינר יבש. ובלנד של ברברה שירז ובלנד המבצר שהוא בלנד הבית שזה קברנה סוביניון שירז ופטיט ורדו בחלקים שווים ויש לנו פטיט סירה 85% עם 15% קברנה סוביניון וקריניאן מקומי מאזור בנימינה. את הענבים אנחנו לוקחים מכפר יובל שבגבול לבנון ובאזור מושב דלתון. אנחנו
אנחנו מייצרים בסביבות 1,700 בקבוקים בשנה בלבד. שלום, אני זאב, מיקב זאב, שנמצא בקציר ובניירה. אנחנו עושים כ-1,000 בקבוקים בעונה, ביזנים, מרלו, שנקרא, נראה, תמר על שם הנכדה, קברני פרנק, אלמה, שזה בלנד בורדולזי, שזה על שם הנכדה אלמה, זה בלנד שקיבל הרבה מחמאות ויין מעולה. יקב ארגוב, יקב נמצא באביאל, ליד גבעת נילי. ויקב ארגוב מנוהל על ידי אמיר ארגוב. יקב ארגוב הוא יקב בוטיק, הוא עושה בערך 3,000-4,000 בקבוקים בשנה. אמיר ארגוב הוא גם הקורם, הוא גם מגדל את הגפנים, גם בוצר אותם וגם מכין את היין. הרוב הגדול הולך ליקבים גדולים, והיינות הענבים המעניינים יותר, כמו פטיט ורדו, כמו קברני פרנק, כמו פטיט סירה, מזה הוא עושה יין בדרך כלל זני, לפעמים קצת בלנד, מאוד מיוחד, הכל בעבודת יד, מהענבים הכי טובים. כרגע בעיקר מפטיט סירה, פטיט ורדו, קברני פרנק ובלנד של מרלו, קברני ופטיט ורדו. כל הגידול נעשה בפיקוח על מנת לצמצם את הריסוסים. אני כמעט ולא משקה את הכרמים שיהיו מאוד איכותיים, ככה מגיעים לאיכות בענבים. יקב וורטמן, אנחנו יקב חיפאי בעצם, אנחנו מגדלים את כל הענבים בעצמנו באזור עמק שפיה, הענבים באזור הכרמל, זה הרעיון שלנו של היקב, שהוא יקב אזורי, כל העינות שלנו בעיקר בלנדים, הוא היום היקף הייצור שלנו משהו כמו 20,000 בקבוקים. אנחנו עושים גם עינות לבנים, גם עינות אדומים. חיפאי מיקב וורטמן, כשמגיעים לעשות יין, מחליטים להישאר בחיפה. זה חלק מהעניין ביין, זה החיבור למקור. מיקב עצמו בחיפה, כל הענבים גדלים לא בחיפה, מרביתם גדלים בעצם בעמק שפיה. והיין הוא יין אזורי של אזור הכרמל. יש פה סוביניון בלנק מיושן ללא חבית במחלים. מה שמיוחד בו זה שזה כרם בוגר, גדל בה ללא השקיה. יש לנו פה יין לבן נוסף שנקרא עמק שפיה. זה הבלנד בעצם? בלנד של סוביניון בלנק וסמיון. מיושן בחביות חצי שנה, בעצם עשוי לפי בסגנון בורדו לבן. באדומים הבאנו שניים היום, שמבו, בלנד של קברני סוביניון, מרלו וקריניאן. כל שנה אחוזים משתנים בבלנד לפי טעימה עיוורת, מיושן 9 חודשים בחביות, יין אלגנטי, חמיצות טובה, עם אלכוהול לא גבוה, יין לאוכל. הקריניאן בעצם נותן פה לקברנה ולמרלו, שהם הרוב, נותן את הטיבול הים תיכוני ואת הטוויסט הכרמלי של אזור הכרמל. היין האדום האחרון, נתיב אופקים, שזה בעצם שם הרחוב שבו התחיל היקב, וגם נמצא הבית שלי והכרם הראשון שנתן הוא כרם נתיב אופקים. הוא בלנד של 6 זנים, קריניאן ו5 זני בורדו. קריניאן הוא המוביל, ובזני בורדו אחריו מלבק ומרלו, רק לאחר מכן שאר הזנים באחוזים. יין מאוד מיוחד, עשיר ומורכב, מיושן 14 חודשים בחביות. יש לנו ביקב מרכז מבקרים, חדר טעימות חדש שפתחנו רק לפני חודשיים. ניתן להגיע אלינו לטעימות ולביקור, הדרכה והסברים במשך כל ימות השבוע, בסופי שבוע, כולל שבת, רק בתיאום מראש. אנחנו שמחים להציג את ינות כרמל כאן בתערוכה הנפלאה הזאת, מענבים שגודלים באזור הזה. יש לנו את הרכס הלבן, ענבים שבאמת גודלים באזור הנפלא של רכס כרמל. פרייבט קולקשן, השרדוני החדש מבציר 2013, יין קל, ואפשר להציג לכם את הסדרה החדשה בכרמל. סדרת ויניארדס. סדרת ויניארדס זה סדרה יוקרה
שאפשר להשיג בחנויות יין בארץ ומסעדות יוקרה. יש קרניאן, סוביניון בלון, יש קאברני פרנק, יש קאברני סוביניון, ויש גבורץ, גבורץ רמינה, סדרה הזאת. אני רואי לוי מיקב שדות בשדה יעקב. אנחנו, יש לנו קרם שנתנו ב-2009, קרם עם ארבעה זנים אדומים וזן אחד לבן. בציר ראשון של היקב ב-2012, שני עינות אדומים מ-2012, יש לנו בלנד של 70% שירה עד 30% טמפרניו, ויין זני סירה 100%. מבציר 2013 יש לנו שני עינות צעירים, מוסקת קנלי זני, יבש, ייחודי בארץ, ורוזה, 60% שירה, 40% טמפרניו. כל הענבים לעיינות האלה מגיעים מהכרם שלנו. אנחנו, הכל נבצר בבציר ידני. העיינות האדומים מתיישנים שנה בחבית. אנחנו עושים כ-8,000 בקבוקים מבציר. עכשיו שדה יעקב נמצא בחלק המערבי של עמק ישראל. אנחנו נמצאים צופים לכרמל ולעמק. אני שושנה מיקב שושנה. יקב נמצא באתלית. זה קברנה. חומרים, אני מתאימה פה היום את ה-2008. תושן 36 חודשים חבית. את הבלנד 2006. שזה הבציר הראשון שלי. ואת הסירה 2009 שנשאל 24 חודשים. אני גידי סגי, יקב סגי, מושב חרם לב. אנחנו יקב סגי, יקב משפחתי, עם הכרם וחרם לב. אנחנו עושים ינות אדומים, ינות לבנים, ינות קינוח ויין רוזה. מהלבן יש לנו קסם סגי של השרדונה, ממעט ויוניה, נגיעה של ויוניה. הרוזה הוא רוזה של מרלו. מהאדומים יש לנו מרלו, סירה, קברנה סוביניון ובלנד, קסם סגי, קברנה סוביניון, סירה, מרלו וטיפה של פינו נואר. את הענבים הם ממושב חרב העת, מהכרם שנמצא ממש על יד היקב. נוסף לזה יש לנו ינות מחוזקים, יין פירה. פסטיבל פצצה, פשוט מדהים, מדהים. הגשים את כל החלומות ועלה עליהם. הגשמה של חלום, אנחנו בעניין הזה כבר, אני בעניין הזה כבר 6 שנים. אנחנו מנסים לבנות פה דרך יין, מזמים כאלה של שבילים קולינריים. עד שלא לקחנו את זה בידיים שלנו ועשינו את זה בעצמנו, רותי ואני, זה לא קרה. והנה זה קורה הערב, זה התרגשות אדירה וזה... צצה של אירן. אני אלירן חזן מיקב דדה, שנמצא בכרם מערל. אצלנו ביקב מייצרים 3 בלנדים ויין אחד שהוא זני. הבלנד הראשון שלנו זה מלבק ברברה. 50% מלבק, 50% ברברה. הבלנד השני שלנו זה מרלו שירז. 60% מרלו, 40% שירז. יש לנו גם את הקברנה שירז, 60% קברנה, 40% שירז, ויש לנו את הספיישל רוזר, שזה 100% קברנה סוביניון מכרם אחד. יש לנו מרכז מבקרים ביקב, והיקב פתוח למבקרים בימי שישי, בתיאום מראש. היקב הוקם על שם סבתא דדה, שבמקור היה לה יקב במרקש, התפרנסה מיין, ממחיה, שזה הערק המרוקאי, וזו הזכות שלנו הייתה להשתמש בשם שלה פה בארץ. היום הנין שלה הוא העינן ביקב, אני רק הבעלים. אנחנו משתמשים באמצעים מודרניים ביקב, וכל התהליך הוא תהליך די חדשני. הפינה קולינרית היא זו שבאה לחבר יין ואוכל, ושניהם מהאזור. יותר מזה, חיברנו חברים, כי הסיפור פה הוא לקנות מאנשים שאתה מכיר, לבשל עם חברים, להכיר את המקום שבו אתה חי ולהתחבר גם לאוכל שגדל בו וגם לאנשים שמחברים אותו. וזה מה שעשינו פה. לקחנו מוצרים מהאזור, זה תפוחים שגדלים פה באזור, זה גבינות
מחלבות השומרון, שעושים בהם גבינות מהעיזים שגדלות פה מאחורינו ברמת הנדיב, והמחלבה נמצאת בבנימינה. ואת הגבינות האלה אין יותר מתאים מלשלב עם זוטה שגדלה פה ברמת הנדיב. והמתכון שאתי, שהיא חברה ממאסטר שפסטה עם גבינות השומרון וכדאיף וזוטה שגדלה פה עם יין של קרמל שגדל פה באזור, כאילו יותר מזה אתה לא יכול לחבר. יקב ראובן, גבעת עדה. אנחנו הקמנו את היקב בשנת 2005 ועושים יינות יבשים, קברנה סוביניון, קריניאן ומוסקת אלכסנדרון, יין קינוח, ענבים שלנו שאנחנו מגדלים, ואחד הכרמים הוא ממש בצמוד היקב. יש לנו מרכז מבקרים מאוד מיוחד ויפה ביקב, אנחנו מקבלים לשם קבוצות, משפחות, יש לנו תוכנית עשירה של הסבר על תהליך עשיית היין, יש קטע בחרוזים בהומור על היין, טיפים בנושא יין, סיור בין החוויות, תוכנית ממש נהדרת. הרבה רומנטיקה, אהבה, אווירה ונוף מהמר. 052-2840-823. כאן אתם רואים את הספיישל רזרב 2007 שלנו, יין מאוד מאוד מיוחד. כאן אנחנו רואים את האתיקט שונה, זה הקברנה של 2011, ויש לנו כמובן גם את הקריניאן, קריניאן 2012, ויין מאוד מיוחד, זה מוסקת אלכסנדרוני, יין קינוח שלנו. אני עמית, אני הבעלים של ים הספא יין. אנחנו ספא יין ראשון ויחיד בארץ. אנחנו קיימים כבר 4.5 שנים, אנחנו במקום הכי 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 יפה בזיכרון, בקו הראשון לבריכות דגים בים. כל הטיפולים שלנו מבוססים על האנטי-אוקסידנטים שיש בזרעי ענבים ויין. כל המוצרי וינותרפיה, כל המוצרים שלנו שמבוססים על האנטי-אוקסידנטים שיש בזרעי ענבים ויין, כולם זה 100% טבעי. גם החומרים שמרים הם טבעיים. האמבט יין זה, אנחנו שופכים את זה לג'קוזי בחדר מול הנוף, שגם התחושה לאור היא מדהימה, והעדים של היין ככה עושים איזה תחושת ריחוף שאנשים ככה יוצאים מאוד מאוד מבסוטים. גם העיסוי הוא עיסוי בשמן זרעי ענבים בכבישה קרה. עכשיו רונית עושה טיפולים, יש לנו טיפולים שאנחנו עושים פילינג עם זרעים עצמם של הענבים שאנחנו לוקחים מיקב כרמל, קודשים את זה עם מלח של ים המלח, עושים פילינג לגוף, מורחים את הגוף בקרם הזנה מאוד מאוד עשיר, שוב על בסיס האנטי-אוקסידנטים ביין וענבים, ויש לנו קרם הזנה לפנים, טיפולי פנים, קיצור זה המון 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 טיפולים. אני פיזיותרפיסט ואני מטפל כבר 18 שנה. אני ממליצה בחום, באמת, אני באה למסאז' מחר. פסטיבל היין ארץ כרמים וטעמים הראשון מתקיים במהלך יומיים בשני ערבים, ואנחנו כמובן נמשיך אותו גם בשנים הבאות, וכדאי להגיע וכדאי לטעום ולהתרשם וליהנות. לחיים.